הרב אריה לוין, עליו השלום, היה אחד מהגדולים בירושלים. רב אריה לוין. מי לא שמע את השם הזה? רב אריה לוין, רבם של האסירים. רבותיי, הוא היה קודש קודשים. הוא היה נכנס לבתי חולים של מצורעים. שזה סכנת נפשות, היה יושב איתם, מחבק אותם. היה אומר, לא יקרה לי כלום. ולא קרה לו כלום, הוא לא נדבק מהם. רבותיי, זה מחלה בר מינן. אסור להוציא משם כלום. הוא היה הולך לאסירים, יושב איתם בתוך הכלא. אפילו הבריטים בזמנו היו נותנים לו להיכנס בשעות העוצר לעבור ולהיכנס לתוך הבתי כלא. ידעו שזה הרב אריה לוין. הבריטים הם מכבדים אותו. היה נכנס ושב עם האסירים, מעודד אותם, עושה להם קידוש. אין דברים כאלה. רבותיי, לפעמים אסיר רוצה ללכת הביתה. לשבת. הוא היה אומר להם, תנו לו ללכת הביתה. אמרו לו, אין דבר כזה, הוא לא ילך הביתה, הוא לא יחזור. אמר להם, אני יושב במקומו, רבותיי, הרב אריה לוין, אני יושב בכלא בשבת, לשחרר את ההוא, לפעמים ההוא לא היה חוזר. אז הם משאירים אותו בכלא עד שהוא חוזר. 4-5 ימים הוא בכלא. מה, אתה חושב שבגלל זה הוא הפסיק לבוא? לא. הרב אריה לוין היה קודש קודשים, היה לו ילד שנולד, בגיל יום, לפני שהיה יונק, היה מברך, ברוך אתה השם, אלוקים לכולם, שהכל נהיה בדברו. סיפור שהיה ידוע בכל ירושלים. הילד הזה נפטר בגיל שנה וחצי. הוא אמר, זה גלגול של נשמה גדולה מאוד. הרב אריה לוין היה מפחיד. הוא בא פעם ליהודי ואמר לו, רבי יהודי, מה יהיה, שבת, אתה מעשן? מה אתה רוצה שאני אעשה? אמר לו, אתה יכול פחות סיגריה אחת? אמר לו, מה זה משנה, אני מבין לך לשבת. אמר לו, לא! פחות סיגריה אחת, אז שמרת שבת בסיגריה אחת. שבת, מי אמר את זה? לא אני. גדולי עולם! אז הוא אמר לו, אני מקבל, הוא נשק לו את הראש, אמר לו, אשריך שומר שבס. שמעתם? שומר שבת. הוא פורין סיגריה. אתה רואה אחד ברחוב, מוציא מלבורו אדום בשבת, מוציא את המצית עם טורבו. אומר הרב אריה לוין, שומר שבס. מה שומר שבס? שומר חבס, זה שומר שבס, זה שבס, זה שירת בתי סוהר, זה. איזה שבס? זה נקרא ראייה של גדולים.